שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי למהדורה המוקדמת, ט"ו בשבט שמח. אנחנו בשעה וחצי של כל ענייני היום. יהיו איתנו בהמשך חבר קבינט המומחים שמייעץ לממשלה בענייני הקורונה, תת-אלוף במילואים צביקה פוגל יהיה איתנו, הרב פנחס זלצמן ממולדובה, אחרי שהם קיבלו תמיכה מגרמניה להקים שם מרכז זיכרון, יהיה עם עורך הדין דוד פורר, בכיר בפרקליטות המדינה לשעבר, על הדברים הזויים אפשר להגיד שאמר אהוד ברק שנחשפו כאן אתמול בסיפור המרכזי. נווה רביבו, אמו של עמית בן יגאל, השם ייקום דמו, תהיה איתנו בהמשך עם פרויקט מתנה לזכרו לרגל יום הולדתו של עמית בן יגאל. אלפי מתנות יתרמו. כל זאת ועוד הרבה בהמשך, ואנחנו פותחים עם הקורונה, ומצטרף אלינו יאיר קראוס, מקור ראשון, כתב הבריאות, שלום. שלום, ערב טוב, שרה. ערב טוב. קודם תן לנו נתונים, מה המספרים, האם אנחנו רואים איזושהי מגמה של ירידה בזכות החיסונים? לא, עוד לא רואים את המגמה שלה ציפינו לראות. מספר המאומתים נכון לאתמול עומד על עוד 7,666 מאומתים חדשים. אחוז הבדיקות החיוביות בניקוי בדיקות סקר ממשיך להיות גבוה כ-11%. גם המספר החולים קשה ממשיך להיות גבוה. הוא מתייצב אמנם, זאת אומרת, המספר של החולים החדשים הקשים, הקשה, לא עולה. אלא כסביבות ה-120, 150 ביממה, זה לא נתון שעולה אלא מתייצב. והתקווה היא בכל אופן שגם לאור מבצע החיסונים, אנחנו נראה כבר בימים הקרובים מגמה יותר מעודדת של ירידה. כרגע אנחנו נמצאים באיזשהו הקפאת מצב. באיזה פלחים אנחנו, באיזה פלחי אוכלוסייה אנחנו כן רואים שיש איזושהי ירידה, אם בכלל? האם יש מקומות שבהם אתה אומר, כן, יש ירידה בהדבקה או במספר החולים קשה? מבחינת מדגם ההדבקה אנחנו רואים אפילו עלייה אולי באוכלוסייה הכללית, בחישוב הכללי אנחנו רואים עלייה לאחר מספר ימים של ירידה במקדם ההדבקה, אותו R. אפשר לומר שהציבור החרדי אולי יש ירידה מסוימת בהדבקות, אצל הציבור הערבי במגזר הערבי רואים אולי עלייה, אולי ניצנים גם של עלייה גדולה יותר, ובכל אופן המגמות הן כרגע שאנחנו חסרי עונים אולי במידה מסוימת לנוכח היקפי התחלואה. היה מצופה שהסגר יעשה את שלו כבר הרבה יותר מוקדם, ביחד עם החיסונים כבר ציפינו על פי התחזיות שכבר נהיה אולי יכולים לצאת מהסגר או להיות לקראת יציאה, אבל זה ייקח זמן. גם היום במסיבת עיתונאים יולי אדלשטיין, שר הבריאות, פרויקטור הקורונה נחמן אש, מנכ"ל המשרד, וגם דוקטור שרון אלרועי, מדברים ומסבירים על המצב המורכב מאוד, בעיקר בתחלואה הקשה, וגם לקראת דיון הממשלה שאמור להתקיים היום ככל הנראה, אם הוא לא יידחה, בכל מיני סיבות פוליטיות, הם הולכים להביא את בקשת משרד הבריאות להאריך בעוד שבוע נוסף לפחות את הסגר. אני מזכיר שאנחנו כבר 3 שבועות בסגר הזה, כאשר הם מסבירים שאם נצא מהסגר עכשיו או נצא לאיזשהו הקלות או פייק סגר, סגר כאילו מכנה אותו שר הבריאות יולי אדלשטיין, כן. התחלואה שוב תעלה, וגם היום כבר מערכת הבריאות עומדת בפני אי ספיקה, לא מסוגלת להתמודד עם היקפי התחלואה. אז אנחנו בהמשך נדבר עם פרופסור דוידוביץ' באמת על לנסות להבין איך זה קורה, אבל קח אותנו רגע באמת לעניינים הפוליטיים בריאותיים. איפה זה עומד? זה עדיין הניסיון של גנץ, יכול להיות שבצדק, להגיד תגדילו את הכנסות, ואם לא, אני לא תומך, כן. בסגר. האיום שלו הוא קצת מצחיק, כי אם אתה רוצה לדאוג לבריאות הציבור, אתה לא צריך לאיים בזה, אבל... לא, זה בסדר, כי זה ניסיון אולי, יש פה כמה דברים מורכבים. קודם כל ניסיון לגרפון פוליטי, להראות שראש הממשלה החליפי, יש לו מעמד ויש לו יכולת השפעה, וברצותו דברים יקרו וברצותו דברים לא יקרו. אולי גם ניסיון פוליטי להראות את כוחו. בוא נשכח בהחלטה פוליטית אחרת, ההחלטה לתעדף ילדים בכיתות בגילי 16-17, את תלמידי התיכון, זו החלטה פוליטית שהתקבלה לתעדף אותם לפני צעירים בגילי ה-20 וה-30, וגם אותה הוא התנה כתנאי להערכת הסגר בעוד 10 ימים, הסיבוב האחרון. כעת מגיע סיבוב חדש, ועכשיו גנץ דורש ואומר, אני לא מוכן לשתף פעולה אם אתם לא מחמירים את האנישה. כאן יכול להיות אולי שיש יותר היגיון בדבריו, מאחר והוא אומר, אם אנחנו מבינים ורואים זה גם אתמול בערב, לא מעט אירועים בחברה החרדית של חתונות המוניות בלתי חוקיות, כאשר אפילו בכפר חב"ד בחתונה שנערכה שם היה חולה קורונה מאומת. בעצם גנץ אומר, כל עוד ההפקרות הזאת במגזר החרדי נמשכת, כל עוד אין אכיפה מספקת וענישה שבאמת מרתיעה, אני לא מוכן לשתף פעולה עם המשחק הזה. את האמת צריך לומר, מצד אחד הוא צודק
שאם כבר עושים סגר, צריכה שתהיה אכיפה משמעותית כדי שהסגר יתקיים, וזה לא יהיה אלה שממילא נשמרים, גם נשארים בבתים. ומהצד השני הוא טועה בכך בעיניי שהוא מדביק את אי שמירת הסגר דווקא לחרדים, כי אנחנו ראינו תמונות במשך השבוע וחצי האחרונות, גם במגזר הערבי, גם במגזר הכללי, ראינו בבת ים, ראינו בשוק בתל אביב, כלומר, האכיפה לא צריכה להיות בכלל לא המגזרים. האכיפה חייב להיות שידוני, זה נכון, אבל אני לא בטוח, כל אחד קצת בשיח היום התקשורתי בישראל משתמש בפוזיציה שלו, את מי לנגח, אלו מנגחים את אלו. אני חושב שההפרות במגזר החרדי מאוד מאוד מסוכרות, נמצאות בעצימות מאוד מאוד גבוהה. אני לא יודע לומר באמפירית כמה אחוז מההפרות נעשו במגזר החרדי, הערבי או החילוני הכללי. אני רק יכול לומר שבהחלט רואים במגזר החרדי הפרות משמעותיות. כן. אנחנו יודעים לומר יאיר, אני רוצה רק שנייה, יש עכשיו דברים שנושא ראש הממשלה בביקור בקופת חולים כללית. בואו נראה את הדברים. מוסלמים ובדואים וצ'רקסים ודרוזים ונוצרים, כולם, בלי יוצא מן הכלל. באותה מידה הבאנו את זה, ועכשיו אנחנו במצב שאנחנו יכולים להיות ראשונים בעולם שיוצאים מהמחלה הארורה הזאת, פותחים את הכלכלה שלנו בהדרגה, ואני מצפה שאנחנו נהיה הכלכלה שצומחת הכי מהר בעולם. כי אנחנו נהיה הראשונים שיוצאים. אבל כדי לעשות את זה, אנחנו צריכים לעשות עוד מאמץ. אני מדבר על הצלת חיים. כשם שהצלחנו בהצלת חיים פה, אנחנו מצליחים כאן, במאמץ משותף להציל חיים, כך הקמתי גם במקביל צוות משימה מיוחד למגר את האלימות והפשיעה שגובה חיים וסבל כל כך גדול מהיישובים, וכמו שהצלחנו בזה, אנחנו נצליח גם בזה. אבל כאן דרוש עוד מאמץ אחד מכלל האוכלוסייה. צריך להבין שאנחנו יכולים לעשות את המאמץ. כן, אלה הדברים שאומר ראש הממשלה. עכשיו, יאיר, צריך לומר, מצד אחד, הניסיון שלו, בדיוק, הניסיון שלו להדביק את ה... סליחה שאני משתמשת בביטוי הזה, אבל להדביק את הציבור באופטימיות ובכך שאנחנו נצא החוצה, אם רק נשמור על הכללים, הוא חשוב. אני אגיד לך איפה הבעיה, שמי שעומד לצידו זה רק שר הבריאות ולא גנץ. כלומר, את הדבר הזה הוא היה הם חייבים להגיע למצב כזה שיש בו צוות ממשלתי שהוא מעורר אמון, כי עכשיו הכל הוא בפריזמה פוליטית. כן, אבל הממשלה הפריטטית הזאת מהרגע הראשון לא באמת מתחקדת בצורה משמעותית, ולכן גם היא התפרקה. בהחלט לא היה שיתוף פעולה בין השניים, גם בדיוני קבינט הקורונה לא ניכרת ידידות גדולה, ולא ניכרה איתה ידידות גדולה או הערכה הדדית גדולה. כך שלמעשה בני גנץ הוא לא באמת חלק ממעגל מקבלי ההחלטות, הוא לא באמת אוחז בהגה, גם אם הוא מנסה להראות שכוחו עדיין משמעותי, בגלל שיש לו אחריות שווה בממשלה הפריטטית, כן. ויכולת לקבוע שלא תהיה לדוגמה ישיבת ממשלה ברצותו, הוא עדיין לא מצליח לקנות לו מעמד והשפעה, וגם לכן לא שומעים אותו ולא מרגישים אותו בהתנהלות בקורונה, ואולי גם קצת הוא מנסה... כן, אבל מה עמדתו של ראש הממשלה בעניין העלאת הכנסות או אכיפה יותר משמעותית? שוב פעם, עניין פוליטי, לכאורה ראש הממשלה, לפחות כך אנחנו מבינים שהוא בעד, והוא מעדיף אבל שהמלאכה תיעשה בידי אחרים. זאת אומרת, הוא מעדיף תחפו אותי כדי שאני לא אסתבר עם החרדים, אז בואו תעבירו את זה בכנסת, בואו תעבירו את זה בממשלה, תעבירו את זה בהצבעה. עכשיו, איך חברי הכנסת החרדים, שהם בעצם, הם לא מנהיגי הציבור במובן הרוחני, אבל הם כן מנהיגים פוליטיים, איך הם מסבירים את זה שהם לא רוצים שיעלו את הכנסות? הרי לכאורה, אם הם חושבים שצריך לשמור על הסגר, והם חוזרים ואומרים את זה, הם הראשונים שצריכים להגיד, תלו את הכנסות, ובצ'יק צ'ק זה יגמור את כל הפרות הסגר האלה. אני כבר חודשים לא מצליח למצוא לזה תשובה, ואני לא יודע אפילו אם הם יודעים מה התשובה. הם טוענים שאכיפה זה לא הדרך, שהכנסות זה לא מה שישפיע, הם לא מצליחים אלטרנטיבה חלופית מוכחת, ובכל אופן אנחנו יודעים לומר שכמה שמחריבים יותר בכיס, כך נזרים יותר. נכון. ואם הבנו שבציבור החרדי אנחנו רואים את ההפרות הללו, יש איזשהו אולי מחשבה בציבור החרדי שהגביר, הפריץ,
לא רואה, ולכן אם ייכנס לקומה מינוס 4 ונעשה חתונה המונית, אולי הגביר לא יראה, ואז נצא מזה בקלות. כך שאם יבינו שגם אם תראה לקומה מינוס 4, עדיין הענישה תהיה משמעותית, ויסגרו לך את התקציבים לבתי הספר, יסגרו לך את השיברים, את החשמל, את המים, כן. יעשו סנקציות משמעויות, אולי כן יגרום. ובכלל אני חושב שהשיח בחברה החרדית הוא מורכב, לכן שמאחר ואנחנו במשך שבועות וחודשים, שמענו את הרבנים מורים להקשיב להנחיות. זאת אומרת, תקשיבו למה שהמדינה החילונית, so called, אומרת לכם, ואם המדינה החילונית אומרת, לא ללמוד תורה בבתי כנסיות, ואתם דרשות, אז אל תמידו, כי זה מה שהמדינה אמרה. בסופו של דבר, לפחות במחשבה שלי, אני חושב, שהקשל היה שלא דיברו לחברה החרדית בשפתה. כן. זאת אומרת, לא דיברו על פיקוח נפש, לא דיברו ואז על... ואז הם נכנסו לאיזה בעיה רגשית, פחות עניין אמיתי. יאיר קראוס, תודה. נקרא לזה בשמו, זה כן. פשוט לרצוח. אותו חולה מאומת שהיה בחתונה אתמול, הוא פשוט רוצח פוטנציאלי. אם היינו מתייחסים אליו כרודף בנימה הלכתית, בז'רגון הלכתי, אני בטוח שאולי הוא היה חושב פעמיים לפני שהוא יצא מהבית. לחלוטין, יאיר קראוס, תודה רבה. ערב טוב. אנחנו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם ומצטרף אלינו הלל ביטון רוזן, כתבנו הפוליטי, שלום, לילה טוב. דרמה. צהריים טובים, ערב טוב. כן, אני... אנחנו עוד נגיע ללילה היום. נכון. מה, חולדאי צפוי לפרוש? תראי, בסופו של דבר אין חולק על כך שחולדאי ציפה ליותר, ודאי אחרי צירוף ניסנקורן. הסקרים האחרונים שמראים שהוא מתחת לאחוז החסימה, לנוכח העובדה שאין לו עוד מה שנקרא כוכבים בקנה, ומדובר על עוד כמעט חודשיים של קמפיין, כנראה יגרמו לכך שעוד לפני סגירת הרשימות, הוא הודיע על כך שמפלגת הישראלים למעשה הייתה משהו בר חלוף. רגע, אנחנו זה, לא שומעים... איך אתה מנתח את הדבר הזה? כלומר, איך בן אדם מקים מפלגה, מחליט לסגור אותה, הוא לא ידע לפני כן, לא היה לו סקרים, הוא הופתע, או שזה היה הכל ספין כדי להגדיל את שמו, כי הוא רוצה ללכת ל... מה זה? כן, אז בסופו של דבר, על פי הסקרים הפנימיים שלו, לפני שהוא יצא לדרך, הוא חשב שהוא שווה משהו כמו 7, 8, 9 מנדטים, והוא חשב שהוא יוכל להיות איזשהו גורם משפיע בשמאל הישראלי, הוא חשב שהוא יהיה שחקן מאוד מחוזר, שאנשים ירצו להתאחד איתו, הוא כן קיבל לו אחת הצעות בכדי להיות במקומות, ברשימות כאלה ואחרות, אבל הוא רצה ללכת לדרך עצמאית, הוא יודע שהוא לוקח סיכון, הוא כן הצליח להביא את שר המשפטים, שבין אם נאהב אותו יותר או פחות, בסופו של דבר הוא כן מישהו שהיה דמות משמעותית, גם יושב ראש הסתדרות לשעבר, אבל לא ככה דבר, ובסופו של דבר הוא לא מצליח לסחוף אחריו. תשמע, זאת חתיכת מראה כואבת. כן. כלומר, בן אדם עשה לא מעט בחייו, ובטוח שעוד עתידו לפניו לפחות, כן, אם כן. הוא... ופתאום הוא מגלה שלא. נכון מאוד, לא רק להיזכר בכל השמות שנקשרו בשמם של הישראלים, שלבסוף לא הצטרפו אליהם באופן רשמי, ומנסים למזל למשל בפריימריז של מפלגת העבודה, כמו חבר הכנסת לשעבר רם שפע. אז בסופו של דבר כל הדברים האלה כנראה, אני אומר בזהירות, אין משהו רשמי, יגרמו לרון חולדאי לבשר שהוא בסופו של דבר לא מתמודד. אוקיי, okay, יכול להיות שהוא לא יתמודד והמפלגה הזאת כן תמשיך בקונסטלציה אחרת? זה לא נראה לי משהו סביר, כי המפלגה זה הוא וניסן קורן כרגע. ואז מה ניסן קורן עושה? אבל ניסן קורן להערכתי, ואני שוב מסייג ואומר, ייתכן שהוא יצטרף ליאיר לפיד, ועוד שם שאולי גם תיכנס למערכת הפוליטית בחזרה, למפלגתה החמישית או השישית, אני כבר לא עוקב, זאת כנראה ציפי לבני, שעל פי סקרים, גם צירוף של ניסנקורן, גם צירוף שלה, יכולים להביא את יאיר לפיד לאזור ה-20-25 מנדטים לקראת הבחירות הבאות. מעניין בהחלט. חולדאי אגב עשה איזשהו צעד בתוך העירייה, או שהוא נשאר בתפקידו ושום דבר לא זז בינתיים? חולדאי כמובן הבטיח שברגע שהוא ייכנס לכנסת, לפני אז... כן הוא יתפטר, אבל אנשים שככה חיכו בידיהם, אם זה רוני גמזו, אסף זמיר, שקיבו לרשת את מקומו, ככל הנראה התבדו, והאיש בין 78, יצטרכו לחכות שהוא יהיה לפחות בין 80, ואז אולי הם ינסו להחליף אותו. גם מה זה קשור לגיל? זה לא קשור לגיל, פשוט הוא גם כבר 22 שנים, והוא, אם אני לא טועה, הוא כן אמר שזאת הקדנציה האחרונה. בסדר, עד 120, רק השאלה, אם יהיו בחירות בבית הילדים. עד 120, ודאי, כן, אבל דעת, מנהיגות שצריך לרענן ועושים קמפיין סביב זה,
אז דרשני. אני בעניין הזה לא, דווקא לא איתך, אתה כבר יודע למה אני מתכוונת. אני חושבת שאם בן אדם עושה טוב איפה שהוא עושה, לא צריך לשפוט אותו על פי הגיל. אני חושב שהעם צריך לבחור בין התושבים, אם זה האזרחים. אם הוא לא טוב, שיחליפו אותו. טוב, בואו נעבור למה שקורה בימין. אחרי שאתמול כאן בסיפור המרכזי, התראיין עורך הדין שמחה רוטמן שלנו, של ערוץ 20, ואמר שהוא מצטרף למפלגת הציונות הדתית, שאני לא יודעת אם כך היא תיקרא באמת בעתיד, של סמוטריץ', והדבר הזה בעצם אומר שאותו חיבור שחשבנו שיהיה בימין של איתמר בן גביר יחד עם הבית היהודי, כן, והציונות הדתית לא יקרה. שמחה רוטמן לא נראה אחד שירוץ עם בן גביר, אני לא יודעת אם זה בגלל הדעות או בגלל הדימוי. מה זה אומר? חד משמעית, שמחה רוטמן זה לא אחד שירוץ עם איתמר בן גביר, אנחנו כבר אמרנו את זה אתמול בחדשות הלילה איתך, שזה כנראה סותם את הגולל. עכשיו, השאלה היא מי מפחד מאיתמר בן גביר. היום כבר חגית משה שבעבר לא פסלה להתאחד איתו, כבר נשמעה באחת מתחנות הרדיו, אומרת שזה פחות הסגנון שלה, והיא פחות מאמינה בדרך הזאת. ולמעשה, אותם אנשים שלהם קוראים קיצונים, עכשיו קוראים לאיתמר בן גביר קיצוני. זה מה שאנחנו לא רואים. כל אחד רוצה להתנער מהדימוי דרך העמדה של עצמו מול מישהו אחר. אבל אנחנו לא רואים את זה בשמאל. אנחנו לא נראה את יאיר לפיד קורא למרץ קיצוניים, וגם אנחנו לא נראה מפלגות אחרות מהמרכז ימין קוראים אפילו למפלגות כמו מרץ קיצוניות. אבל בימין אנחנו רואים את זה. דווקא סמוטריץ' שכל חייו קראו לו בכנסת ישראל ימני קיצוני. זה קצת להשוות את זה, הפסילה שלו בכלל כשותף, זה כמו להשוות אותו בשמאל, להאם נשב עם הערבים או לא. חד למרבה מסמך. אז בסופו של דבר אנחנו כנראה נראה שוב את עוצמה יהודית אם תצליח להתחבר בשבוע שנותר. אני יודע שבן גביר וגם ראשי עוצמה יהודית עובדים על כך סביב השעון, כן, להציג איזושהי אלטרנטיבה. אבל השורה התחתונה חשוב להגיד, ואת זה אנחנו גם רואים בסקרים האחרונים, שכנראה בוודאות או הציונות הדתית או הרשימה של עוצמה יהודית עם מי שתצליח להתאחד לא יעברו את אחוז החסימה. והחשש הגדול יותר זה ששתיהן לא תעבורנה את אחוז החסימה, שמדובר על הפסד של מאות אלפי קולות לגוש הימין. אתה חושב ש... אני יודעת כבר, אני מניחה, אם אני מכירה את הנפשות הפועלות, שהם יבנו על זה שבסופו של דבר בן גביר יראה שהוא לא עובר את אחוז החסימה בסקרים, והוא יגיד ברגע האחרון אני לא רץ. אני יודעת שזה הלך המחשבה הקבוע, זה יכול לקרות כזה דבר? גם במועד ג' האחרון, כאשר מעשית בן גביר הפסיק את הקמפיין מספר ימים לפני הבחירות, ולמעשה אמר, אני יודע כבר שזה גמור, הוא קיבל 20,000 קולות. הוא לא יפרוש, זה משהו שברור לנו, אם הוא לא עשה את זה בשלושת מערכות הבחירות האחרונות, השאלה זה כמה קולות ילכו לימין לפח. איחוד כזה בציונות הדתית, בקרב מפלגות הימין המובהקות, הוא צו השעה, כמו שהערכת הסגל היא צו השעה. מצד שני, אומר לעצמו סמוטריץ' או חגית משה, אני לא רוצה שקולות הימנים הדתיים, נקרא לזה יותר ליברליים, ילכו, במקום שיבואו אליי, ילכו לבנט. כן. ולכן אני צריך בעצם... אז השאלה אם, את יודעת, לפחות לא על השולחן, מנהיגי הימין מבינים את המשוואה הפשוטה, שכרגע המטרה היא להקים ממשלת ימין. גם בנט, אי אפשר אולי לקשור את זה, אבל גם בקרב סביבת ימינה אומרים שבמידה, ולסמוטריץ', ימינה, חרדים, מה שנקרא גוש הימין הישן, ביחד עם הליכוד, יהיו 61 מנדטים, זאת האופציה העדיפה לכולם. כולם בסופו של דבר רוצים רפורמות במערכת המשפט, רוצים לייצב את הכלכלה, רוצים ביטחון חזק, דברים שנוגעים לכולם בעניין הזה, וכולם יודעים בסופו של דבר, שאם סמוטריץ' ובן גביר יקבלו 5 מנדטים, ושני מנדטים שהיו אמורים ללכת לסמוטריץ' בסופו של דבר, יזלגו לבנט, אבל הם כן נשארים בגוש, לא קרה שום דבר. עכשיו אתה מדבר איתי אידיאולוגיה. מה עם הכיסולוגיה? הכיסולוגיה כנראה היום היא האידיאולוגיה, לצערנו הרב שרו. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. בשמחה רבה. אנחנו לעניין הבא, מי שלא צפה אתמול בסיפור המרכזי, א', אוי ואבוי לכם. דבר שני, הפסדתם דברים שאמר אהוד ברק במפגש זומי שכזה. בואו תשמעו. זה תורם לכוח של השופטים בבית המשפט העליון להתעשת מהרגע הוויימרי שהיה להם בדיון ההוא שהחליטו 11-0, לא תתערב ולא פה, לא יודע מה.
אסור להפסיק אף פעם. בחירה כזאת אסור להפסיק אותה. אז יש לה השפעה עצומה. אני חושב שתהיה לה השפעה גם על בתי המשפט, לא שיבואו לבית המשפט להפגין מולו, לעצם העובדה, הרי השופטים גם כן יושבים בתוך המעם, השופטים גם כן, הקו המנחה אותם, אמר פעם מישהו, זה ויטקון אצלנו, אמרו את זה גם באנגלית ובהרבה מקומות אחרים, שהפונקציית המטרה של מערכת המשפט היא לא לעשות צדק, היא לשמור על יסודות הסדר החברתי. מצטרף אלינו עכשיו עורך הדין דוד פורר, לשעבר בכיר בפרקליטות המדינה, שלום. ערב טוב. ערב טוב. אני אתמצאת את הדברים שאומר ברק, יש עוד קטע שאומר, אחד הוא אומר כאן, שההפגנות מאוד מאוד מסייעות ללחוץ על השופטים, כי השופטים מה לעשות הם לחיצים, חוץ מזה התפקיד שלהם זה לא לשמור על צדק, אלא על מוסדות החברה. והדבר ש... והוא אומר שהיה רגע ויימרי, כן? כאילו רפובליקת ויימר. והדבר השני שהוא אומר, זה שההפגנות מאוד עוזרות, כי הן לוחצות על נתניהו, וזה ממש ממש קשה לו, הוא לא יכול לחזור הביתה, הוא צריך להסתובב שעות ברכב מוסווה, כדי לחזור הביתה יחד עם אשתו, וחושב שההפגנות האלה יש להם הרבה מאוד כוח, גם על נתניהו וגם על מערכת המשפט. איך אתה רואה את הדברים האלה? לגבי ההשפעה על נתניהו, אני לא יודע. לגבי ההשפעה על שופטים, בזה יש לי דעה. אני חושב שמה שאמר אהוד ברק זה שטויות במיץ עגבניות. ככה לא עובדים השופטים. שופטים לא מושפעים מזה שבכיכר העיר יש איזה הפגנות, במיוחד כמו שההפגנות בבלפור נראות כמו איזה אוסף של אנשים שבאים לעשות מסיבה, אני לא מעלה על דעתי שזה משפיע כהוא זה על שופטים. אני שומעת מה שאתה אומר, תראה, מצד אחד, אני לא אוהבת את הגישה שלו שאומרת, בוא נשפיע על השופטים דרך כיכר העיר. מצד שני, אני חושבת שהוא צודק, כלומר, אם ניסינו לצייר את השופטים, או בית המשפט בעצמו ניסה לצייר את עצמו, ככאלה שלא מושפעים בכלל, לא ממה אומרים עליהם, לא ממה אומרים עליהם חברים או בעיתונות או ברחוב, אז, ומין מלאכים כאלה בדמות בני אדם, אז הוא אומר דבר נכון, בסופו של דבר גם שופטים הם בני אדם וזה כן משפיע עליהם. תראי, קודם כל אשתי שופטת, אז אני באמת מסכים שיש שופטות שהן מלאכים. אבל אנחנו נגזור ואנחנו נשלח לך לוואטסאפ לשלוח לה. מעולה. שופטים הם כמו בני אדם, כל בני האדם, הם קוראים עיתונים, הם רואים טלוויזיה, הם מדברים עם חברים, הם מושפעים מאלף ואחד דברים, אבל בסוף כשהם באים לתת החלטה בבית המשפט, הם לא מושפעים מכתבה, שוב, עד כמה שאני יודע, עד כמה שאני מדבר עם שופטים, זה לא, זאת לא צורת החשיבה, זה לא החינוך שהם מקבלים. אולי יש איזה, באותה מידה יכולה להיות גם השפעה לתוכנית טלוויזיה כזאת או אחרת, אבל כשיש אלף דברים שמשפיעים, אז המשקל שיש לכל אחד מהדברים האלה בפני עצמו הוא מאוד קטן. ומערכת המשפט, מערכת בתי המשפט בארץ, היא טובה. היא, אם משווים אותה למערכות בתי משפט בעולם, אנחנו יכולים להיות גאים במערכת בתי המשפט שלנו. ובכל זאת, עורך הדין פורר... כן, תגיע לנושא ואני אשאל אותך אחר כך. אני חושב שעל הפרקליטות ועל רשויות האכיפה, ההפגנות כן משפיעות. שם צורת החשיבה היא יותר כזאת של מה כל ההמון, וזה, כבר שהייתי בפרקליטות, אין ספק שיש לזה, זה קיים בשיח של הפרקליטים, מדברים על זה, אם יש צוותים של פרקליטים, 5, 10, כמו בעניין של ראש הממשלה, 25 פרקליטים, אין ספק שהם במישור האישי מושפעים מזה ומדברים על זה. ובאיזה אופן זה לדעתך משפיע עליהם? אני חושב שזה מחזק כל אחד בדעותיו הוא. אלה שהם נגד ראש הממשלה, אז אומרים, הנה, תראו כמה יש מפגינים בחוץ וכמה אנשים, למרות שבסוף בכל הפגנה הזאת לא כמות כזאת גדולה של אנשים. ואלה שהם תומכי ראש הממשלה, אז הם אומרים, נו, אז יש שם כמה אנרכיסטים שצועקים, לא צריך להתרגש מזה. אז אני אגיד לך איך אני רואה את זה, אולי גם בעניין של מי המפגינים.
אם המפגינים, נגיד, כנגד הפרקליטות, נגיד שהייתה הפגנה כנגד הפרקליטות או כנגד בגץ, בסדר? ואלה היו מפגינים חרדים, כן. אני מניחה שזה היה הרבה פחות משפיע, כי אותם אנשים שהם, זה לא החברה שלהם בחוץ, מתחזקים בדעתם ומקשים את ליבם. אם זה, למשל, מי שהתקשורת בעדה, בדרך כלל, אנשים שהתקשורת גם ככה מעודדת, אז אומר לעצמו שופט, עורך דין בפרקליטות, תשמע, אני, אם אני עכשיו אצא בעד נתניהו לצורך העניין, אני אקבל סיקור רע. אם אני עם הצודקים, אז אני אקבל סיקור טוב. הדבר הזה הוא גם משפיע. נכון. אני חושב שיש פה גם עניין של כמות ואיכות. אם הייתה הפגנה כל שבוע של 500 אלף איש, אין ספק שהיה לזה השפעה גדולה במישור הפוליטי, ואולי גם במשפטי. אבל ההפגנות עצמן זה הפגנות של מעט אנשים. Mm-hmm. אז יש כמה אלפי אנשים בודדים שבאים להפגנה, לחשוב שהקומץ כזה של אנשים משפיע על שופטים שיתו משפט שיושפעו לצד כזה או אחר, אני לא מקבל את התזה הזאת, היא נראית לי מופרכת, היא נראית לי פשוט אולי משרתת את ברק, בכך שהוא רוצה שההפגנות ימשיכו, והוא חושב שככה הוא יכול לתת תמריץ לאנשים ללכת להפגין, שהם כביכול יחשבו שהם משפיעים על השופטים. כן. כי הרי בעצם על מה עוד נשאר להפגין? יש בחירות, אמרו לו לך, יש בחירות, על מה ההפגנה בדיוק? נכון מאוד, אני מסכימה איתך בעניין הזה, וגם יש משהו באיך שהוא מדבר, כלומר ככה להלהיט את הרוחות, שיש בזה בעיניי לפחות טעם לפגם, בכל זאת ראש ממשלה לשעבר, המתכ"ל לשעבר, והוא אומר, אני יודע מידיעה שההפגנות האלה מפריעות לו, והוא לא יכול להגיע הביתה, כלומר יש לו איזשהו קשר ככל הנראה עם היחידה להבטחת 90 או מישהו כזה, גם זה או שזה לא נכון מה שהוא אומר. או שהוא סתם ממציא, זאת אומרת, או שיש לו מידע לא מבוסס. כי האמת שאם זה נכון, אז אני חושב שזה רע מאוד. אנחנו רוצים שראש הממשלה, ולא משנה מי זה ראש הממשלה, הוא עובד קשה, הוא יוצא מהבית שיוכל לחזור לביתו. זה נראה לי לא מתקבל על הדעת שההפגנות יחסמו אותו מלהגיע לביתו. כן, וזה באמת, לפחות לפי מה שהוא אומר, מאוד מטריד וקורא, כמו שהוא אמר, אם הוא אכן דובר אמת. עורך הדין דוד פורר, כן. תודה רבה שהיית איתנו, שיהיה לך ערב טוב. תודה רבה, ערב טוב. אנחנו עכשיו לעניין הבא, ביידן, ממשל ביידן משהה את עסקת המטוסים, שבוע בלבד לאחר שנכנס לתפקיד, מטוסי ה-F-35 שהיו אמורים להימחר לאיחוד האמירויות. מצטרף אלינו תת אלוף במילואים צביקה פוגל, חבר תנועת הביטחוניסטים. שלום, ערב טוב. ערב טוב, שרה. טוב, הם טוענים שזה בסך הכל בדיקה עכשיו לראות את כל הדברים שטראמפ עשה, וזה לא שינוי של ההסכם, הם רק בודקים אותו, וכרגע זה מושהה, אבל מאחורי זה יש אמירה מאוד בוטה אפילו. כן, יש אמירה שלהם, וחשוב שגם האמירה שלנו תשמע. אנחנו צריכים להבהיר להם בצורה מאוד ברורה. איחוד האמירויות הם לא אויב שלנו. נכון לרגע זה הם אפילו חלק ממרכיב חשוב בקואליציה אל מול האויב האמיתי, שהוא איראן. ולכן מה שחשוב כרגע זה שבאמת לכל חברי הקואליציה יהיה לא רק שיתוף פעולה ומידע מודיעיני שעוזר, אלא גם יכולת ליזום או להגיב או כל דבר אחר כדי לייצר באמת את ההרתעה שצריך. היום אני אגזים ואומר, כן, שרה, כן. F-35 אצל האמירויות טוב לישראל. תסביר למה, כי הם בעצם מוצב קדמי שלנו? בדיוק ככה, הם חלק מהשותפות אל מול האויב הנוראי הזה שאנחנו כל כך הרבה שנים מטריעים בגינו, יכולתו הגרעינית שהולכת וצוברת תנופה כל יום מחדש, וכנראה שבממשל ביידן זה גם לא יעצר. כן, צריך לייצר פה קואליציה עם יכולות של F-35 אצל כן. האמירויות, אצל סעודיה, חשוב מאוד. אז אני רגע אמשיך את הקו שלך, האם אתה לא חושש, מה שנקרא, לשים את כל הז'יטונים על מדינה ש... בסדר, אנחנו עכשיו איתה בהסכם, יש לנו כנראה אחדות אינטרסים לרגע זה, אבל זאת לא מדינה שנולדה כחובבת ציון גדולה.
כן, יכול להיות שבסופו של דבר זה יופנה נגדנו באיזושהי דרך? גם בואי לא נסתיר את האמת, שרה. אנחנו מקיימים עם איחוד האמירויות ומדינות נוספות יחסים כבר לאורך הרבה מאוד שנים. זה לא משהו חדש, זה משהו שקורה. כן. והאינטרסים המשותפים הם לא רק ביטחוניים, הם גם כלכליים. למדינת ישראל יש אינטרס חשוב בזה. ארבע מדינות, ללא החזרת סנטימטר אחד מאדמותיה של מדינת ישראל, וחתמנו על הסכם שלום ונורמליזציה, זה מה שמחזק אותנו. זה מה שהאמריקאים צריכים לרצות. כן. קואליציה שבראשות ישראל אל מול איראן במזרח התיכון. אגב, כבר היום לאיחוד האמירויות יש, הם נשענים על ארצות הברית. כלומר, כבר היום יש להם תמיכה ביטחונית כלכלית מארצות הברית. זה לא איזה המצאה של ממשל טראמפ. ותמיכה ישראלית ויחסים עם ישראלים, ולכן חשוב לשמור על האינטרסים המשותפים האלה גם לנו וגם לאמריקאים, עם האמירויות, עם סעודיה, עם מרוקו, אלה מדינות שבסופו של דבר ייצרו במזרח התיכון לא רק אי אחד של שפיות שהוא ישראל היום, אלא כמה איים שביחד מהווים כוח הרתעה אמיתי אל מול האיום האיראני. צביקה, אני יודעת שאתה לא, המומחיות שלך זה לא ארצות הברית, אלא העניין הביטחוני, אבל בכל זאת מעניין אותי איך אתה קורא את הצעד הזה של ממשל ביידן. האם זה רק כדי לעשות איזה שהם שרירים, להראות שלא כל דבר שטראמפ עשה אנחנו נמשיך, או שזה דבר ממש מסוכן, שיכול להיות שאנחנו, הוא פשוט ישנה את המדיניות על פיה, ואנחנו נראה ביטול של הסכמים וכדומה. אני לא מומחה לאמריקאים, כמו שאמרת, אבל אני מומחה לתהליכים, המקצוע שלי זה ייעוץ ארגוני, ואני אומר לך שבתהליכים שקורים כרגע, התפקיד שלנו הוא להתכונן לתרחיש הגרוע ביותר. כלומר, שממשל ביידן עם אנשיו, שחלקם שירתו גם בממשל אובמה, חוזרים למה שהיה אז. לזה אנחנו צריכים להתכונן. אני חושב שאת הארבע שנים של טראמפ אי אפשר יהיה למחוק, ולכן באיזשהו מקום ינסו למצוא פשרה. שמעתי את הרמטכ"ל לדבר, מאוד אהבתי את העובדה שהוא מדבר, אני לא אוהב את מה שקורה בעקבות הדיבורים שלו, אבל הוא בא ואמר בצורה מאוד ברורה, ההסכם שהיה, גם אם הוא יחול עם שיפורים, הוא רע למדינת ישראל, זאת הרוח, לזה צריך להתכונן. תת-אלוף במילואים צביקה פוגל, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. ערב מצוין, רק בשורות טובות. אמן, תודה, שרה. אמן, והרבה בריאות. אנחנו עכשיו נאמר שלום לרב פנחס זלצמן, הרב הראשי של מולדובה, שנמצא כאן בארץ. שלום. ערב טוב לך ולכל המאזינים. ערב טוב. מסובך היה לטוס מפה לשם, או שאתה כבר הרבה זמן כאן בארץ? כן, כרגיל היה מסובך, והדברים לא היו בצורה שאנחנו רצינו וחשבנו. מעברי הגבולות וכל מה שזה נקרא ליד. אבל לשמחתנו הצלחנו לחזור בשלום, כי זכינו משיתוף פעולה מכל הגורמים, וחזרתי ואני פה. יפה. מה מצב הקורונה במולדובה? קצת די הזוי, אני די מופתע. משהו בסדר גודל של בין 200-300 חולים ליום. היו תקופות שמחו את ישראל בכמות. במדינה של כמה אזרחים? עכשיו נמצא... כ-3 מיליון. וואו, ואיך אתה מסביר את זה? כן. אני מניחה שחיסונים עוד לא הגיעו לשם. לא, יכול להיות שזה מזג אוויר, יכול להיות שגם כן, סך הכל השטח של מדינת מולדובה הוא כמעט דומה למדינת ישראל, והיא מדינה שהאוכלוסייה די מפוזרת בה, ופחות צפופה מאיתנו, וגם המזג אוויר פחות מאפשר התקהלויות, המסעדות שם ברובם סגורות, בתי קולנוע, בתי קפה, והמנטליות שלהם קצת יותר פחות הוססת משלנו. כן, פחות התכנסויות, וגם אולי העובדה שבטח יש שם פחות קבוצות, שכל קבוצה חייבת להשיג את ההישגים שלה, ולהראות שהיא כן תצליח אל מול קבוצות אחרות. טוב, אבל לא בשביל זה קראנו אותך לכאן. רציתי לדבר איתך על העובדה שבכוונת ממשלת גרמניה לממן הקמה של מרכז יהודי במולדובה שישמש לפעילות מורשת ומסורת. איך זה נולד? תספר. קודם כל, ממשלת גרמניה יוצאת בסדרה של מבצעים כאלה לקהילות יהודיות בנושא של החדרת החינוך
שהדור הצעיר ידע קודם כל למרבית הפלא את העוול הנורא שהעם הגרמני בתקופת השואה עשה לעם היהודי ולעוד דמים אחרים, והם עצמם מממנים את הפעילות הלימוד הזאת, למה שהם טוענים ובצדק רב, שהדור של היום הוא לא קשור היסטורית, תרבותית והתנהגותית למה שהיה בעבר, ולכן הם מוכנים לסייע בכל מקום שישנה קהילה מסודרת ומוסדות חינוך מסודרים, לסייע להקמת להחדרת ערכי הלימוד האלה. זה נולד עם זה שזה התחיל להיות כיום השנה ל-1700 שנים שיש מידע היסטורי ימין על נוכחות יהודית במרכז אירופה, ומזה זה התפתח לו סדרות אירועים, והם משקיעים כסף רב. אני רוצה להזכיר לך שהמצב הפוליטי עכשיו בגרמניה הוא לא נמצא במיטבו, והממשלה גם בטח המצב הכלכלי וגם הם עם ענייני קורונה. נכון, נכון, וישנם טענות רבות מאוד על ניהול לא נכון של משאבי ציבור בגרמניה, ואף על פי כן הם לא חוסכים, מדובר על תקציבי לא, ממש גדולים מאוד שאתם עכשיו צריכים לחשוב מה לעשות עם זה. כן, יש הרבה מאוד מה לעשות עם זה, למה שסך הכל ישנם קהלים שלמים שלא יודעים בדיוק ולא מבדילים בין הדור הקודם לדור של היום. אז רגע, בוא תגיד לי בעצם, והם מודדים את הלימוד על הנושא. כן, תספר לי קודם כל על הקהילה היהודית שיש היום במולדובה, ומה בעצם, מה היה שם לפני השואה? לפני השואה היה מאות אלפים, משהו בסדר גודל שנעים במספרים מ-600 ל-800 אלף. שחיו היום, באיזו צורה? בצורה של כפרים, כמו שאנחנו יודעים באוקראינה, מזרח פולין? כפרים, בעיר הבירה קישינב, למשל, היו 70 בתי כנסת לפני השואה, זה מספרים גבוהים מאוד, היו ערים שעד היום אתה יכול למצוא שלטים ישנים ביידיש. הייתי בעיר בלץ לפני תקופה, זה ממש משובב את הלב לראות, אתה עוד רואה שלטים ביידיש. היו שלטים, ערים שלמות שהיו, מה שנקרא בשפה שלהם, בשליטה יהודית. הדברים השתנו עם העלייה הגדולה בשנות ה-90, ולמעשה מולדובה במדינות שממש התרוקנו. תודה רבה, את צודקת. כן. הדברים השתנו לרעה בשואה, אבל אחרי השואה, קברניטי המדינה בשיתוף עם השלטונות הסובייטיים ביצעו אגירה משמעותית מאוד של הרבה מאוד יהודים מאוזבקיסטן, מקזחסטן, מערבות סיביר, לכיוון מולדובה. והם הקימו קהילות למופת, והקהילות האלה הצליחו לשרוד איכשהו את התקופה הסובייטית הקשה. אפשר להגיד שבמקומות היחידים שאיכשהו היו חיים יהודיים תחת השלטון הסובייטי היה רומניה, מולדובה. כלומר, בתי כנסת גם? בתי כנסת, שחיטות. לא, בתי ספר לא, אבל שחיטות, בתי כנסת מעט פעילים, ולמשל אירועי חתונות. אני מדי פעם מקבל כל מיני מסמכים של אישורי יהדות, ואני פתאום מתפלא ואני רואה שבמסמכים האלה אני מקבל אנשים שניסו כדת וכדין לפני 30-40 שנה, 50 שנה, וזה די מפתיע, ולא מדובר על מספרים בודדים. קצת דומה למה שקרה למשל בגיאורגיה, שהקהילה היהודית הצליחה לשמור על חיים יהודיים תחת השלטון הסובייטי. נכון, זה לא הגיע לרמה של גורגיה, אבל אפשר להגיד שברחבי ברית המועצות, מערב אוקראינה ומולדובה וגורגיה ואוזבקיסטן וקזחסטן היו מהמקומות היחידים שהיה גרחלת יהודית, והיא התרוקנה בעלייה. היום יש לנו כמה אלפים רבים של יהודים, המושג יהודי אצלנו מושג מאוד רחב, יהודי לפי הלכה, יהודי ממוצא יהודי. אנחנו גם מסיבות די מורכבות פחות נכנסים לזה, כל אדם שהוא מוצא יהודי אנחנו עוזרים ומסייעים. כל תקופה מגיעה לנו משפחה שפתאום היא חושבת שהיא לא יהודיה, אמא הייתה יהודיה, סבא היה יהודי, ומתחילים קצת יותר לנבור. בגלל שאנשים ממש גם לקראת פטירתם פתאום מגלים לילדים, לנכדים, אנחנו יהודים, דבר שהם הסתירו כל החיים? זה סיבה אחת. סיבה שנייה, התרבות המולדובית היה עם פחות אנטישמיות. אני לא יודע להסביר מה שהיה בפרוט קישינב, אבל עם פחות אנטישמיות. אני כמעט לא רואה, שאני נוסע לאוקראינה אני רואה, שאני נוסע לבלרוס אני רואה, שאני נוסע לרומניה אני רואה. במולדובה אני כמעט לא רואה, כמעט תפסי, ולכן חזרה ליהדות זה אצלהם משהו שהוא מאוד מובן, וזה גם כבוד גדול לבוא הביתה. הנה, אני התחתנתי עם יהודי, או שיש לי מוצא יהודי, ולכן כל הזמן, אין כמעט שבוע שלא מגיע אלינו מישהו עם טענות, בודקים מסמכים, לא תמיד מוצאים, ברוב המקרים כן, אין מסמכים. עכשיו יש לנו דור צעיר, דור שחלקו לא ידע מה זה העם היהודי,
אנחנו זכינו להקים מרכזים בערים כמו טרספול, זה עיר שכמה מאות אלפי תושבים, בעיר כמו בלץ, עכשיו גם בקישינב, להתחבר לדור הצעיר. יש גם שתי בתי ספר, בית ספר שקוראים לו רמב"ם, בית ספר שקוראים לו הרצל, ומעבירים מסורת יהודית. יש לנו גם כן בתי ספר אחרי הצהריים, בית ספר סמרג'י, תחת הנשיאות שלי, ואנחנו עושים הרבה מאוד עבודה ומשקיעים הרבה מאוד כוחות, ובכל הבתי ספר שאני מסתובב עם תכני הלימוד, אפשר להגיד שמולדובה בשנים האחרונות, הרבה מאוד קהילות יהודיות בעולם, לא, לצערי, לא מתקרבות לרמת הידע והקשר לעם היהודי כמו הקהילה במולדובה. יפה, הרב פנחס זלצמן, היה נעים לדבר איתך ולשמוע קצת מעבר לים, שימשיך להיות שם ירוק ועם כמה שפחות חולים. תודה רבה. תודה רבה גם לכם וערב טוב. שבנו, ואני מבקשת לומר שלום לג'ידה רינאוי זועבי, מספר 4 ברשימת מרץ לכנסת. שלום לך. שלום, זה רידה רינאוי זועבי. עוד פעם? רידה. רידה, אז למה? כן. כי הגימל והרש מתחלפות? לא, כי זה אות בערבית, ואני אשמח להסביר לך אחרי השידור. אחרי השידור, בסדר, נדבר על הדברים האמיתיים. קודם כל, בואי נדבר על הקול הערבי. עכשיו הרשימה המשותפת ככל הנראה מתפרקת. את חושבת שתצליחי להביא עוד קולות מהמגזר הערבי למרץ? הציבור הערבי הוא ציבור רב גוונים, הוא ציבור שיש בו הרבה מאוד זוויות, גם פוליטיות. מפלגת מרץ היא מפלגה שהיא בנויה על קווי יסוד מאוד ברורים, סיום הכיבוש והקמת מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל, צדק חברתי ושוויון מלא אזרחי בין האזרחים הערבים ליהודים. אלה קווי יסוד שרוב רובם של הציבור הערבי רוצים בהם, מעוניינים בהם, תומכים בהם. אז במה את נבדלת מהרשימה המשותפת? לכאורה הדברים שאמרת, הקמת מדינה פלסטינית, סיום הכיבוש, כמו שאת קוראת לזה, אלה דברים שגם ברשימה המשותפת יסכימו איתך. נכון, אבל ההבדל העיקרי הוא שמפלגת מרץ היא מפלגה שהיא רוצה להחליף את השלטון הקיים, שלטונו של בנימין נתניהו, ולהקים חלופה שלטונית שמבוססת על שוויון וערכים שהסברתי הרגע. אבל זאת מפלגה מאוד קטנה, זה לא מפלגה שיכולה... לכן אני הצטרפתי למפלגת מרץ, מתוך אמונה שגם הציבור הערבי והמנהיגיו הפוליטיים צריכים לפעול למען שינוי מבפנים, גם בפוליטיקה, לא רק בציבוריות, ולא רק בכלכלה, ולא רק בצדדים החברתיים שלה. כלומר, את אומרת שמפלגה מגזרית למגזר הערבי, שהיא תמיד תהיה מוקצה מחמת מיאוס, זה דבר שהוא לא נכון לציבור הערבי, ועדיף להיכנס לתוך מפלגות יהודיות לצורך העניין, או מעורבות, ומשם להשיג הישגים פוליטיים. אני לא הייתי מרחיקה לכת ואומרת מקצה מחמת המיאוס. אני כן הייתי אומרת שבעצם יש רצון של דור חדש, של צעירים וצעירות ערביות, להשפיע מבפנים על איזה דמות של מדינה אנחנו רוצים לראות בעתיד. מדינה שהיא תהיה שפויה, תהיה שוויונית, צודקת יותר, ובמובן הזה כן, צעירים וצעירות ערביות וערבים רוצים כן לקחת חלק בשלטון במובן הזה. כן, אני מבינה שיש, כמו שאת אומרת, יש מיאוס לצעירים והצעירות מההנהגה שלהם, גם הפוליטית בכנסת. אז אני אומרת, יש נציגות מסוימת בכנסת, יש גם נציגות מסוימת ברשויות המקומיות, והרבה פעמים זה נמצאים כמו איזה גלגל שמתחפר בבוץ ולא יוצאים החוצה. את גם עשית ארגון שביקש בעצם להראות לראשי הרשויות המקומיות איך אפשר לעבוד אחרת. אז אני רוצה לשאול מה הבשורה שלך.
הנה, הרמתי לך להנחתה. אני באה מהשטח. אני עבדתי במהלך 15 שנים האחרונות עם יותר מ-70 רשויות מקומיות ערביות בנושאים שקרובים לליבם של הציבור הערבי. נושאים של תכנון ובנייה, נושאים של מעמד האישה בחברה הערבית, נושאים של חינוך ורווחה, והנושאים הללו הם נושאים שהם אקוטיים. הנושא של האלימות למשל, אז כולם מדברים על נושא האלימות והפשע בחברה הערבית, ואני אומרת שגם בנושאים הללו צריך גם ממשלה שתיקח אחריות על הביטחון האישי של של ציבור האזרחים שלה. גם בנושאים של הנחיות לקורונה, את יודעת שלמשל 30% מהדוחות שניתנים הם ניתנים ביישובים הערבים, לעומת רק 2.5% מהדוחות שניתנים אצל החרדים. אני רוצה לשאול את ממשלת ישראל ולבקש ממנה לאכוף את כל הנושא של הנשק הבלתי חוקי כמו שהיא אוכפת אצלנו בהנחיות הקורונה. אוקיי, אבל האמת שאתם צריכים לשמוח אם ככה, שיש אכיפה טובה, אז יכולים פחות, זאת האמת. תודה רבה לך בינתיים, חברת הכנסת רידה רינאוי זועבי, מרץ, תודה שהיית איתנו. תודה רבה לך. ועכשיו נאמר שלום למיכל עמיצור שלנו, כתבת, שלום. שלום, ברכה. ברוכה הבאה, ואת מביאה סיפור היום על מטופלות לשעבר בהפרעות אכילה. עשית כתבה, נראה קטע ממנו ונדבר. הייתי בת 16.5, בעקבות איזשהו משבר בקשר עם בן משפחה, יצא לי לערוך, לבטא את המרכיב הרגשי שבזה בדיאטה קיצונית וספורט אינטנסיבי, ובעצם ירידה מאוד קיצונית במשקל. הסביבה שסביבי רק החמיאה ואמרה וואו, כל הכבוד, ותגובות נורמליות לאנשים שמרזים וזה נראה טוב. רק שאף אחד לא שם לב שזה נהיה קיצוני מדי, עד שבאמת יום אחד איבדתי את ההכרה בבית. הפרעת אכילה זה הדבר הכי חכם שיש. כאילו באמת, אפשר להתקלח אחרי ואפשר להתאפר, ואפשר הכל. כאילו מי שלא חד לא יכול לשים לב. לפתוח את הברז מים בזמן שמכירים ואז אתה חושב שהיא שוטפת פנים. כן, לשים מוזיקה, כאילו אף אחד לא יכול לחשוב. זה מפחיד כמה זה מתחת לאף שלך ואתה לא מרגיש את זה. זה ממש מפחיד. מיכל, נושא חשוב. מה בעצם את מביאה בכתבה המורחבת? בעצם הכתבה מדברת על עמותת פימל, שהיא עמותה שמסייעת לבנות ולנשים חרדיות ודתיות, מהמגזר הדתי בעיקר, שמטופלות בהפרעת אכילה, כל מיני סוגי הפרעות אכילה, אם זה בולמיה, אם זה אנורקסיה, ובעצם המגזר הזה הוא הרבה פעמים מאוד חושש לחשוף את הפרעת אכילה וחושש ש... תמיד הפרעת אכילה, כל הפרעה נפשית והפרעת אכילה זה סוד, כלומר מנסים להסתיר את זה. למה דווקא במגזר הדתי עוד יותר? זהו, שאפשר לראות שגם המגזרים הכלליים חוששים להציג את זה, אבל במגזר החרדי או הדתי, אני חושבת שהרבה פעמים השיחה או השיח על דימוי גוף ועל... אם זה הנראות החיצונית, או אפילו להגיד לסביבה שאנחנו מטופלים באיזשהו משהו פסיכולוגי או נפשי, זה יכול להצטייר כאיזושהי פגיעה או בעיה, אם זה בשידוחים אחרי זה לילדים, או כל מיני דברים כאלה. אז באמת במגזר פחות מדברים על זה, וחוששים להציג את זה לכולם, אבל המקום הזה הוא באמת מקום שגם מסייע להם מהבחינה הדתית, אם זה מבחינה אפילו... שהם מנהלים את האורח חיים שלהם, בשונה מבן אדם חילוני לצורך העניין, והם עוזרים להם לחזור לשגרת חיים של אכילה נכונה, ושל דימוי גוף נכון וטיפול נכון, שיסמכו בגוף שלהם ובהתמודדות עם המחלה הזאת. כן, יש גם איזושהי מחשבה שכיוון שהנושא של הגוף
ואיזשהו באמת האידיאל היופי הנשי בחברה החילונית הוא יותר בחוץ, ויותר מדברים על רזון, וגם רואים תמונות של נשים בבגדי ים וכולי, אז זה משפיע יותר דווקא על בנות לא דתיות, אבל זה לא נכון. כלומר, ההפרעת אכילה יכולה להיות לחלוטין, ובאותה מידה גם אצל דתיים. חד משמעית, ממש. כאילו, זה לא משהו שהוא, הרבה פעמים הגורמים הם לא דווקא האינסטגרם או הפייסבוק שאנחנו רואים בהם דברים, אלא זה יכול להיות גם פשוט בנות שחוות את החברות שלהם רזות מהן ורוצות להיראות כמוהן, או בנות שעברו איזשהו הטרדות או בעיות עם הגוף שלהן, ואחרי זה זה משפיע גם על הרצון שלהם להתכווץ ולהעלים את עצמם. לצמצם את עצמם. כן, מהמרחב. ובעצם הן אומרות, אני לא רוצה שיראו אותי, אז אני צריכה להרזות, אני צריכה להקיא, אני לא רוצה לחיות לפעמים. זה מגיע הדרמה שיש התאבדויות בעקבות הפרעות אכילה. כן. ובאמת זה נושא ממש חשוב. כמה הקורונה הפכה את ההתמודדות עם אפשר לקרוא לזה מחלה בעצם, למורכבת יותר? אז איתן ספציפית לא דיברתי על הקורונה, אבל כאילו עם שתי המטופלות שבעצם באות ומספרות להם את הסיפור שלהם, הן כבר מטופלות לשעבר ואימהות לילדים ברוך השם, אבל אנחנו יכולים לדעת לראות שהרבה פעמים דברים שאנחנו, ארוחות ערב המשפחתיות יכולות להראות לנו בעצם האם הילד הוא שותף לבית, הוא אוכל, הוא הולך להקיא אחר כך. אז אני חושבת שדווקא המשפחתיות יכולה לסייע לראות אם יש איזושהי הפרעות אכילה. מצד שני, לא תמיד ההורים בבית, לא תמיד, לפעמים גם במסגרות החינוכיות, חושפים את ההורים ואומרים להם, לילד שלכם יש בעיה, או לילדה שלכם יש בעיה. זה פחות עיניים שרואות את בדיוק. את החולה. כן. מצד אחד, ומצד שני, יש גם, זו תקופה לחוצה, לכולם, ותקופה של סטרס מתמשך, ככה אנחנו רואים את החריץ של כל אחד, הופך להיות עמוק יותר. חד משמעית. אז אם, זה, אם מדברים כל הזמן על איזשהו, כל מיני עליות בדיכאונות ודברים כאלה, אז באמת, הנושא של דימוי ודימוי גוף או בכלל הפרעות אכילה, זה יכול עוד יותר להעלות את הרצון והחשש לגרור את המחלה הזאת. אז מי שרואה או רואה אותנו, הרוב זה בנות, אבל יש גם בנים שסובלים מהפרעות אכילה, ורוצה להסתייע, רק תגידי לנו ככה מה את פגשת. מוזמנים אז לראות את הערב את הכתבה המלאה, שתשודר ב-10:40, כתבה על עמותת פימל, יש שם את כל הפרטים על העמותה גם, ו לתרום לה, כי זו עמותה שממש חשוב שתמשיך לפעול ולתת מענה לכל הבנות ונשים שצריכות את זה וזקוקות לסיוע הזה, שלא תמיד אנחנו מצליחים לתת לו כחברה. כן. כתבתנו מיכל עמיצור, פעם ראשונה? כן. תותחית. תודה רבה לך. תודה. שלום גם לך, עורך הדין שמואל קוגלסקי, היועץ המשפטי של עמותת הילד השחר. נכון מאוד. אתם החלטתם לעשות מיזם שקושר בין שלושה דברים חשובים, גם ט"ו בשבט, וגם הנושא של התייחסות לתפוצות, וגם העניין של הקורונה. בוא תארוז לי את זה. אז לפני שאני אורז את המיזם הזה, אני רוצה להגיד כמה מילים על הילד השחר כארגון, כעמותה. עמותת הילד השחר הוקמה לפני למעלה מ-20 שנה, מתוך מטרה לשים דגש על חינוך, זהות יהודית וגישור בין מגזרים. הגישור בין המגזרים הללו מתבצע באמצעות לא מעט מיזמים, כשהמיזם הגדול ביותר כיום, ואולי הגדול ביותר בעולם, המיזם שמפגיש עשרות אלפי אנשים מדי שבוע, משתי הקצוות המפה, חילונים וחרדים, רבנים ופרופסורים, לשיחת רעים, לשיחה ש איך עושים את זה בלי בצורה טלפונית. זה כבר עוד לפני הקורונה התחיל בצורה טלפונית. זה המשיך אחר כך גם באופן פיזי, במפגשים. אבל המטרה היא קודם כל להכיר. שמכירים ומבינים ומכילים את הצד השני, אז הכל נהיה הרבה יותר קל ופשוט. זה מפגשים מונחים, הם סביב איזשהו נושא, או יכולים ללמוד יחד, יכולים ללמוד איזשהו נושא שנתון לבחירתם, או סתם שיחת חולין, שיחת היכרות, ויש גם שנים, זאת אומרת, הזוגות הללו, החיבור בין האנשים הללו ממשיך שנים, ואחר כך גם מפגיש אותם באירועים וכן הלאה, זאת אומרת, ההיכרות, היא היכרות עמוקה הרבה יותר, היא מתחילה ממשהו קטן, והיא מתפרסת את פני אם אתם מצליחים בשידוכים, תעשו גם בעניין הזה משהו. נכון. טוב. אז אותו מיזם יצר איזשהו רצון להמשיך, בפרט בתקופה שלנו, כשה
ההפרדה המוחלטת בין המגזרים בכלל, והקורונה גם נתקע אותנו מכל החיים, מבתי חולים, ממפגש עם סבים וסבתות, אפילו מלוויות לא עלינו, שאי אפשר לבוא ולהכיל ולסייע. אז המיזם הזה נוצר גם באופן סמלי, הרב שלמה רענן, יושב ראש הארגון, פנה ליואל מרשק מהתנועה הקיבוצית, שאנחנו רואים גם כן איזשהו קצוות כלשהם שאין קשר, אבל פנה אליו ויחד הם ניסו להגיע לאיזשהו מיזם שנוטע, נטיעה של עצי זית בטיילת בקריית שמונה. פנו למספר ערים, אבל ראש העיר אביחי שטרן לקח את זה בשני ידיים ואמר, אני מעוניין את זה אצלי, אני רוצה את הדבר הזה אצלי. יפה. שהם פונים לקהילות יהודיות ברחבי העולם, אותן קהילות יהודיות שנאבקות בהפרדה ובניתוק עקב מגפת הקורונה, לקשר אותם לאדמת ארץ ישראל, לאדמת המדינה שלנו, באמצעות נטיעת עצי זית. אותה נטיעה תייצר אצלם את החיבור לארץ, את החיבור לאדמה, את החיבור לזהות היהודית לארץ ישראל. תגיד, יש לך מושג כמה יהודים בעולם נפטרו מהקורונה, חוץ מבישראל? לא, אבל המיזם, אם אנחנו מדברים על המיזם הספציפי הזה, ראינו לא מעט התעניינות מקהילות יהודיות בסאו פאולו, בלונדון, בניו יורק, בלוס אנג'לס. זאת אומרת, הקהילות היהודיות רוצות את הדבר הזה, רוצות את ההיכרות, את ההכרה, את הנטיעה ואת הרצון, כשיש מאחורי כל עץ גם סיפור, לא סתם נטיעה, אלא יש סיפור, מין QR שיפיע מאחורי כל עץ, שאפשר יהיה להגיע לקהילה היהודית מאחורה. זאת אומרת, להנצחה של נספי הקורונה, למטרות הקהילה, מה היא עושה, איך אנחנו מחברים אותה לארץ, וככה אנחנו מגיעים לאותם קהילות ומחברים אותם אלינו, ובאמצעות זה אנחנו מקווים שיהיה עוד איזשהו המשך לאחר מכן, בנטייה גדולה יותר, בחיבורים גדולים יותר. כן. האמת שאנחנו עסוקים כל כך בעצמנו, ואחינו מעבר לים ספגו מכה מאוד קשה. נכון. גם אחוז היהודים בקרב הנפטרים, בארצות הברית למשל, בלונדון, הוא גם גדול יחסית לאוכלוסייה. אז יפה שאתם ככה מושיטים יד מרחוק לקהילות, ושומרים על הקשר, ובאמת שזה יהיה לזכרם. תודה רבה לך. בשמחה. פרסומות וחוזרים. שבנו אליכם, והלל ביטון רוזן שלנו כאן למספר עדכונים. ראשית, אני מבינה שלצערנו חלה הידרדרות במצבן של שתיים מהנשים בהיריון שמאושפזות במצב קשה. נכון, אז באמת שתי נשים שמאושפזות באזור המרכז. נשים בהיריון בהתחלה היו במצב קשה, וכרגע הידרדר מצבם עד לכדי שהן מחוברות למכונת האקמו, שמחליפה למעשה את פעולת הריאות וגם מסייעת בפעילות הלב. אנחנו מדברים באמת על מצב קריטי, ויש חשש וסכנה לחייהן. והדבר הזה הוא בעצם מתווסף גם לכך שבחודש ינואר היו קרוב ל-60 אלף חולים צעירים עד גיל 17. והדבר... עד כמה המחלה הזאת הייתה קשה? כלומר, בעבר, כן. אנחנו אמרנו שהמחלה הזאת מסוכנת למבוגרים, למי שיש לו מחלות רקע. 60 אלף חולים מתחת לגיל, איזה אמרת? מתחת לגיל 17. לגיל 17. זה חולים, מטריד כן. אותנו או שזה לא נורא? זה מאוד מטריד, משרד הבריאות. מצד אחד, יש לחץ מאוד גדול להחזיר לפעילות את בתי הספר. נכון שבאמת יש את מבצע החיסונים לגילאי 16 עד 18, כדי שהם יוכלו לעשות את מבחני הבגרות. אבל הלחץ גם של ההורים, גם של הרשויות המקומיות, להחזיר את הילדים לבתי הספר, לאחר שעל פי כל מחקר עד היום, לפחות הווריאנט הבריטי מאוד מדבק בקרב הילדים, הוא באמת מייצר איזשהו חשש ששוב פתיחת בתי הספר ייצרו פה גל תחלואה. הפעם, כלומר, אני לא בטוח שהם יצליחו להתמודד אותו. כלומר, העניין הוא הרבה יותר בריאות ציבורית מאשר החשש לכל אחד ואחד שנדבק. כלומר, עדיין צעירים עוברים את זה הרבה יותר טוב ממבוגרים. נכון. עדיין באמת צעירים עוברים את זה יותר טוב ממבוגרים, בגלל המערכת החיסונית, בגלל להיעדר מחלות רקע, ואנחנו רואים שהתחלואה הקשה בקרב האוכלוסייה הצעירה,
מתחת לגיל 60, וגם בקרב ילדים יש כבר כמה וכמה מחלקות טיפול נמרץ ילדים ברחבי הארץ. זה כבר משהו שאי אפשר להקל בראש. בסופו דבר המחלה הזאת יכולה לגרום לכל אחד להסתבך. כן, ראינו את ראש הממשלה קודם, יחד עם שר הבריאות בערערה, מדבר על החשיבות בשמירה על הכללים. לא אומר שהוא הולך בסופו של דבר להטיל כנסות גבוהים יותר כדי שהסגר הזה יהיה אפקטיבי. נכון, אז באמת יש כאן אבסורד פוליטי. מצד אחד אין אובר מוטיבציה לא בקרב הליכוד ויש התנגדות בקרב המפלגות החרדיות להגדיל את הכנסות, ומצד שני כחול לבן אומרים אם לא נעשה כך פשוט נפתח הכל, ובמילים אחרות נביא פה לכאוס תחלואתי. עצוב מאוד שזאת הממשלה שכרגע מנהלת את אחת המלחמות אולי הכי קשה שהייתה אדום למדינת ישראל. טוב, אני לא משחררת אותך מענייני קורונה בלי שתגיד משהו אחד טוב. עכשיו אתה צריך למצוא... קרוב לשלושה מיליון מתחסנים במנה השנייה, קרוב למיליון מתחסנים, שלושה במנה הראשונה, מיליון במנה השנייה, ובסופו של דבר... מה זה? מיליון 800. מיליון 800, הוא אומר. אני נותן לך את הקרדיט. אני מכיר שפחות, אבל זה בהחלט מעודד אותי לשמוע כך. ובסופו של דבר, הדברים הללו הם כן אמורים להוות איזשהו אימפקט, אבל זה עוד ייקח זמן מהסיבה הפשוטה שהמוטציות כרגע שרווחות במדינת ישראל הם משהו שקשה מאוד להתמודד איתו. ואפילו שמענו שאחד מבחירי מגן ישראל אומר שנשקלת האופציה אולי להנחות את אזרחי ישראל לעטות שתי מסכות במקום אחת. בואו נדבר על פייזר, שבהתחלה הם לא היו בטוחים שהחיסון יעיל כנגד המוטציה הדרום אפריקאית, ועכשיו הם אומרים שזה נבדק ואכן החיסון יעיל. כן, אז באמת הם אומרים שלהבנתם ועל פי הבדיקות שלהם, החיסונים שלהם הם כן יעילים, ובאמת זאת בשורה משמחת מאוד, אבל חשוב להבין שבסופו של דבר, הווריאנטים שעד כה כבר נבדקו והתגלו במדינת ישראל מדבקים פי 1.5 מווירוס הקורונה הרגיל, וזאת בעצם הסיבה המרכזית שעם הסגר הדי רופף שאנחנו נמצאים בו, אז אנחנו היום למעשה נמצאים באיזשהו סוג של תחלואה די סטטית, ושרה לסיום עדכון לא טוב כרגע שאנחנו מקבלים. יולדת שלישית שחלתה בקורונה חוברה למכונת האקמו, וגם היא נמצאת במצב קשה. נו, אבל רצינו לגמור עם צורה טובה. אישה בת 34, לצערנו הרב. טוב, רפואה שלמה, נתפלל. אמן ואמן. תודה רבה על אלביטון רוזן, ושיהיו בפיך רק בשורות טובות. הלוואי. טוב, אבל אנחנו רוצים לחזור לטיפונת שמחה וחגיגיות, כי היום ט"ו בשבט, ואני רוצה לומר שלום לאליהו גבאי, יושב ראש מרכז חיבה, יוזם פרויקט חיבת הפיוט. שלום, ברוך הבא. ברוך. הבאת ספרים, דיסקים, חוברות, אני רואה שאנחנו מסודרים לשעה הקרובה. בהחלט. יופי, אז בוא תספר לי, אני מבינה שאתם הוצאתם פיוט חדש, בעצם עיבוד חדש לפיוט שכתב הבן איש חי, המוכר אז ירנן, עצי הירים. קודם כל, הפעילות שלנו בנושא הפיוט עוד משנות ה-80, בתחילת שנות ה-80, קיימנו סמינרים עם עיון שבתות, עוד לא, אז בזמנו זה לא היה דבר נפוץ, לעשות סמינרים עם עיון בנושא. עכשיו אמנם יש לזה פריחה. נכון. אבל אז בזמנו, לעשות חוג וכנסים ואירועים וכל השתלמות שעשיתי בתפקידי הקודם, לפני שהייתי חבר כנסת, אז גם שהייתי מפקח ארצי במשרד החינוך. ושם, כל פעם שהייתי עושה השתלמויות, הייתי מוסיף משהו שיהיה גם איזה סוכריה, איזה ממתק, שיהיה גם לימוד פיוט ונעימה, משמעות הפיוט ואיך הוא מתחבר לאותו אירוע או לאותו חג שאנחנו מתקרבים אליו. אז הנה הגל הקטן שאתם הוצאתם לדרך הפך להיות לשצף קצף של התעניינות בפיוט. בהחלט. גם במוזיקה הישראלית הרחבה, משמח אותך? בהחלט, מה, לא רק זה, תראי. ברוך השם שהשם זיכה אותנו גם להקים בית לבניין, לפעילות שלנו. תראי, זה הבניין, ש-4,000 מטר, 4 קומות, והוא ברחוב הרצוג. בירושלים. בירושלים, מול הגן הבוטני. והפעילות הענפה שם, כל מה שקשור לפיוט, לסדנאות לפיוט,
ונמצאים בוועדה המוזיקלית, אביהו מדינה, יורם גאון, דוד אור, כל הגופים. יפה. אז רגע, לפני שנדבר, כן. בוא נעשה הפסקה. בוא נשמע את הפיוט שהקלטתם, ברוך מברך השני, מצמיח, הנה בגפנים, אשיר שיר חדש. אז זה הלחן המוכר של, של הפיוט של הבן איש חי, שכתוב במיוחד את ט"ו בשבט. עיראקי אמיתי ששומע עכשיו את זה, אומר, מה זה המהירות הזאת? צריך לשיר את זה במתינות. האמת היא. עם תה, עם ננה, שלוק בין מילה למילה, לא ככה לרוץ, מה זה פופ? האמת היא, לזכותו של בן איש חי, הוא השתדל לחבר פיוטים, קודם כל הוא חי בתקופה של 1835 עד 1909. והוא חיבר בעיקר פיוטים שלא היו קיימים לט"ו בשבט, למוצאי שבת, לשמחת תורה לא היו, קירי רם, קירי רם, על יד משה בן אמרה, על בית זה ויושבהו, של מוצאי שבת. אז הוא ראה שלט"ו בשבט אין פיוט, ולכן הוא לקח את שבעת המינים והכניס להם את הפיוט הזה של אז ירנן עצי הירים. וכשהוא מציג את אז ככה הוא מחבב על הציבור את שבעת המינים שישנם בארץ ישראל. אני חושבת שהבן איש חי, חכם יוסף חיים, באמת מגדולי חכמי ישראל, ידע מאוד לתקשר. כלומר, אתה נותן דוגמה של הפיוטים. הוא ידע לספר סיפורים. נכון. הוא ידע להחזיק את השומעים בדרשות של שעה, שעתיים, שלוש, של נשים, ילדים, מבוגרים, כולם עומדים ומקשיבים בזמן שאין רמקול או מיקרופון. הוא עומד ומדבר. היה לו חוש מיוחד לציבור, כן? כן. להיות משפיע רשת, בלי רשת. הוא נתן למעשה, בספרים שהוא כתב, לכל מגזר הוא נתן משהו. אם זה לנשים שבזמנו כעת, אמנם יש ספרים של איש וביתו שהוציא כיתוב, אליהו כיתוב. כן. אז זה הוא התחיל, הוציא את איש וביתו. הוא הציב בזמנו קנון הנצק, חוקת הנשים. הוא הראשון שהוציא את הספר שקשור לאישה בביתה, במשפחתה, איך להתנהל. סיפורי ילדים, משלים, דברים של זוהר, הכוונה של דברים של הסוד. כלומר, בכל תחום הוא נתן משהו. ולכן הוא התחבב על כלל ישראל, לא רק לגדולי ישראל, גם לפשוטי עם, כמו שאת הצגת את זה. כן. עכשיו, רציתי להגיד שיש משהו שעכשיו קורה, שפתאום אנשים מגלים אותו מחדש, הם לאו דווקא מהעידה העיראקית, ולא כל כך הכירו, אולי שמעו את השם, אבל לא ידעו, ויש איזו התחדשות, נכון? זה היופי, שבאמת, ברוך השם, שהספרים שלו הם כבר נחלת כל עדות ישראל, ויש כאלה שנותנים בבתי כל מנחה ערבית, קטע מההלכות שלו, מפרשת השבוע שלו, בכל תחום. אני רוצה להתייחס לפיוט ולשירה שאנחנו החדרנו בעם ישראל. נשארה לנו דקה, אז okay. לתוך אז זה, רוצנו, תכנס את זה. רוצנו, נגיד, לקחתי דיסק. לא, קודם כל בהתחלה, אנחנו לא ישר התחלנו עם הספר ועם הפיוט, אלא התחלנו עם כל סוגי, כל מיני ספרי פיוטים קטנים, עוד בשנות ה-80 וה-90. עלינו לזה, אחר כך עלינו לזה, ולאחר מכן באנו לכאן. אם את רואה את הספר הזה, יש בו את כל הפיוטים לפי מחזור השנה. את רואה? חיבת הפיוט, מבחר פיוטים עדות ישראל. הנה גם הלל שלנו, תתחיל להתאמן. כן. בשידור הבא אתה צריך לשיר. עכשיו, אתה עושה פה הרבה דברים. אני רק עננו ביום כיפור, וגם זה... תראי, כל פיוט יש לו את ההסבר המילים שלו. איזה יופי. וכל בית של אותו מחזור, אז נגיד אם את רואה את ליל שבת, שימי לב, כל ליל שבת, אחר כך סדר, אחר כך יש את חיל פיוט, ואחרי זה את כל הפיוטים של ליל שבת. יפה. שנוהגים לשיר. מקסים. מבחר פיוטי של כל עדות. של כל עדות המזרח. של כל עדות המזרח. או גם אשכנז. יש גם כמה פיוטים של אשכנז. הידוע אשכנזים. כדי לא להדיר אשכנזים, קצת משהו. זה מה שיש להם, לקחנו. קצת, טיפה. אני רוצה להגיד, מה המפעל הגדול שאנחנו עושים? לקחנו את הספר הזה,
ואם תשימי לב בוועדה, בוועדת העריכה, משה בר אשר, הביומד, כל כן. הציבור מהשורה הראשונה יפה, של עם ישראל. יפה, בהחלט אנחנו רואים משפט לסיום. הספר הזה, אנחנו עשינו מפעל אדיר, והכנסנו את כולו בדיגיטל. כלומר, מישהו, כל אחד, יכול לא רק לקרוא כאן, אלא לשמוע את זה כאן. בקרוב הספר יצא עם כל עמוד ועמוד, יהיה ה-QR שלו, איפה הוא משמיע אותו. שלכן, כמובן, כל הפיוטים האלה נעשו בהתחלה באולפנים, אחר כך נעשו קליפים, אם זה ליד המצדה וגן הפרדים. אתה שר בעצמך? לא. לא שר כלום? אני שר, ראיתי כמובן. ראיתי את אלעד גבאי, האחיין שלך בסדר, מנגן. בסדר, אני שר, אבל לא כמוביל שירה. אתה עכשיו מוכן לתת לנו בית ראשון של עזי רנן? אתה לא שר. לא שר. אז בואי, אל תנסו אותי. אני אשיר בסוף. אל תשאירי. אוקיי, יושב ראש מרכז חיבה, אליהו גבאי, אנחנו חייבים לסיים. בסדר. אני זה מאוד גם מזל תקחי, לך. לקחנו את הפיוט יגדל אלוהים חי, ואת כל הפייטנים בעולם, אם זה מצרפת, אם זה מטורקיה, מסרביה, והוצאנו את היגדל, יש שם אביהו מדינה, דוד אור, קובי עוז, כל הזמרים. אז את יגדל אלוהים חי, שכתב מי? יש ויכוח, ולא... לא ניכנס. לא ניכנס לזה, אבל שימי לב שכתובי הפייטנים הכנסנו אותם. אז זה לפי כל המסורות, זה באמת פיוט שעבר מלוב, תימן, כורדיסטן, אשכנז, טורקיה, אלג'יריה. גם שי אברמסון, מקהלת רמתיים, אהרון רזיאל, בפיוט הזה. תשמעו, חברים, חבל לכם שאתם לא מגישים בתוכניות טלוויזיה, תראו בכמה, באיזה שלל יצאתי מפה. אליהו גבאי, יושב ראש מרכז חיבה ויוזם פרויקט חיבת הפיוט. הצלחת לחבב את הפיוט עלינו. המסעד בזה רבה. יכולים דרך הקליפ להיכנס כל פיוט שמופיע. כן? הם יכולים לראות אותו כאן לא רק בשמיעה, אלא בראייה כתזמורת מכובדת של חיבה שהיא מופיעה. בה, עשינו הקלטות באולפנים ועכשיו עושים קליפים בכל מיני אתרים. תודה רבה לך, אליהו גבאי. ואנחנו לסיום, לתחזית מזג האוויר. שלום ליאור סודרי. ערב טוב. חזאי מטאוטק, בוא תספר לנו מה הולך להיות בימים הקרובים. טוב, היום החלו לרדת גשמים מדי פעם בצפון הארץ ומרכזה. במהלך הלילה הגשמים התחזקו וילבו בסופות רעמים ומשבי רוח חזקים. מחר נקום ליום חורפי. גשם, קור, אפילו שלג בשעות הבוקר בצפון רמת הגולן. הגשם ייחלש בשישי בערב, שבת היא קרירה ועדיין גשמים מדי פעם, לקראת התחממות משמעותית ביום ראשון, ואפילו שרב חורפי באמצע שבוע הבא. מה זה שרב חורפי? שרב חורפי מוגדר בספרים המטאורולוגיים, אם נחזור לאחורה, מוגדר בסביבות 6-8 מעלות מעל הממוצע לתקופה, שזה ממש חולצות קצרות ברוב חלקי הארץ. וואו, מתי זה קורה? החל מיום שני. תגיד, יש לי שאלה אישית. מתי שהוא יהיה שלג בגוש עציון? אני שואלת כל חזאי שאני מראיינת, ולא קורה. נכון מאוד. בשנים האחרונות אנחנו לא רואים אירועי שלג גדולים, אנחנו רואים שעה שלג, שעתיים שלג, אבל לא משהו משמעותי. את זה אי אפשר לדעת. טוב, לטיפולך. לטיפולך. אתה דואג לי או לא? אני דואג, אני אשתדל. יופי, ליאור סודרי, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. ערב מעולה. עד כאן, תודה גם לכם שהייתם איתנו, שיהיה לכם המשך צפייה מהנה להתראות.